הטיפ הגדול ביותר שהייתי נותן לשחקן צעיר הוא עבודה קשה. יש לנו נטייה בארץ, בטח בגילאים צעירים, באמת לתת לראש לברוח למקומות אחרים, כדי להגיע לרמות הגבוהות של ה-NBA ולרמות הגבוהות של אירופה. עבודה קשה היא בהחלט מצרך שחייבים לקיים אותו. מה שאני הנחה אותי כשחקן צעיר זה שברגע שאני נח יש מישהו אחר בעולם או בארץ שמתאמן ועובד על המשחק שלו ומשתפר. ככה שתמיד צריך לזכור שלא רק מתחרים עם שחקנים בארץ, מתחרים גם עם שחקנים מכל העולם, וברגע שעוברים לשחקנים בוגרים, מתחרים גם עם מקצוענים שמשחקים בליגה כבר המון שנים, ובגלל זה התחרות היא גבוהה. אז בהחלט עבודה קשה.